לגבי חרדה. אם לא תהיה בחרדה, מכך שאתה בחרדה, אז ממילא לא תהיה בחרדה. עוד פעם, יש פה שני דברים. אם אתה בחרדה, בעיקרון אתה אמור להיות מרוצה מזה שאתה בחרדה. ואם תביא את עצמך למצב כל כך, כל כך פנימי, שאתה מרוצה מכך גם שאתה בחרדה, שאפילו חרדה זה טוב לך, גם החרדה שלך תיעלם. כאילו, אפילו בחיצוניות אתה כבר לא תהיה בחרדה. אם אתה מסוגל, איך זה עובד חרדה? בן אדם בא עם חרדה. למה יש לך חרדה? כי אני מפחד שמשהו מסוים יקרה. אז מה הפתרון הכי קל? אז אומרים לו, טוב, אז תבין שגם אם זה יקרה זה טוב, נניח, בסדר? ואז לא תהיה בחרדה. אבל ניום, אבל אם אנחנו נחדד את זה יותר, אתה צריך להבין שגם, ממה בן אדם, בן אדם עכשיו הולך לפסיכולוג, הוא אומר לפסיכולוג, דוקטור, אני בחרדה. הפסיכולוג אומר לו, תעשה את זה ואת זה ותצא מהחרדה. למה בעצם הוא הכניס אותו לחרדה? למה כשנותנים לך פתרון נגד חרדה, בעצם מכניסים אותך לחרדה? כי אתה בחרדה, שלא תהיה בחרדה. כשאתה בא לפסיכולוג ואומר לו, אני בחרדה, הוא אומר לך, טוב, טוב, בוא אני אזור לך מהחרדה, בוא נוציא אותך. הוא בעצם אדם, הפסיכולוג הוא אדם חרדתי, הוא באמת חרד מכך שאתה בחרדה, הוא מנסה להציל אותך מכך שאתה בחרדה. לא נכון? לא חשבתי על זה. מה זה חרדה? חרדה, ברור שלא חשבת על זה, אחרת לא הולכים לפסיכולוג. תסתכלי. הפסיכולוג הוא חרדתי. ברור, הפסיכולוג בחרדה מכך שאתה בחרדה, אז הוא אומר לך, לך תיקח כדורים. הוא בחרדה, הוא אומר מה, הוא בחרדה מאוד דבר, הוא גם לא יודע מה להגיד לו. לא יודע מה להגיד לו, אז הוא אומר לו, טוב, לך תיקח כדורים. ואז בגלל שהוא מתבייש, שלא נעים לו שלא מה להגיד, הוא אומר, תדע לך שגם אין פתרון, רק כדורים יעזור לך. יש גם כאלה שאומרים, תקשיב, גם לא יעזור, הוא לא יודע מה להגיד, אז הוא מפחד, אז הוא אומר, טוב, אז רק כדורים עוזר, כי ככה זה ב-DNA או איזה בלה. אז אם הפסיכולוג לא היה חרדתי, מה הוא היה אומר? קודם כל הוא היה רגוע. אמרו לרגוע, לא נכנס לחרדה. לא, לא, תסתכלי, השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. השאלה היא זה מה רמת התודעה של האדם ששואל. אבל תסתכלי, נגיד שבן אדם בא אליי ושואל מה לעשות עם חרדה. אז קודם כל, השיטות הקלאסיות לטפל בחרדה, זה פשוט תחשוב על משהו אחר ולא תהיה בחרדה. ומה אתה חרד? שיקרה ככה? טוב, תחשוב על משהו אחר, תאמין שזה... תשקר את עצמך בשקר כלשהו. שקר, תשקר את עצמך איכשהו ותנסה לצאת מזה. אתה מפחד שיקרה לך משהו? טוב, תשקר שאתה לא מפחד ו... אוקיי, זה, אבל זה לא עובד, כי בפועל מה לעשות ש... שהמחשבה הזאת כן קיימת? מחשבות תורדניות אתה לא יכול לברוח מהן, כי הן קיימות, מה אתה יכול לעשות? נגיד חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה, אומרים לך תסתכל על המלאה, אבל גם יש ריקה, מה אני יכול לעשות? אין מה לעשות. למרות שתביני, לא משנה איפה תברח, אתה לא יכול לברוח מעצמך. עצם זה שאתה קיים זה סיבת, זה סיבת הסבל, איך אתה יכול לברוח מזה? איפה תברח? אתה לא יכול לברוח מכך שאתה קיים. עכשיו, אז מה עושים בשלב הראשון? בשלב הראשון אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה לצאת מחרדה? אוקיי, מה אתה מפחד? אתה מפחד שלא יקרה ככה וככה? המחשבה תורדנית, אתה יש לך מחשבה תורדנית שלא יקרה ככה וככה? תנסה להבין את המציאות בצורה כזאת שגם אם זה יקרה לך זה טוב. ואם אתה תגיע להשתוות שגם אם יקרה לך את הדבר הגרוע ביותר גם הוא טוב, ממילא לא תהיה, ממילא תיעלם לך החרדה. זה קודם כל בשלב הראשון. זה בעצם ללכת צעדים, אוקיי, נגיד מה זה יקרה, אז מה זה, אז בוא נראה שזה לא כזה נורא. אז לא שזה לא נורא, אתה צריך להגיע למצב שאתה אפילו תאהב את זה, בסדר, נקצין. כך אתה תדמיין את הדבר הכי רע, תחשוב אם תצליח להבין שהוא טוב, ומלא לא יהיה לך יותר חרדות. אבל למה גם זה עצמו חרדה? כי אז אתה אומר, טוב, ומה יקרה אם חס וחלילה אני כן אחשוב שיש טוב ורע, אז אני אהיה בחרדה. זאת אומרת, אם אני אומר למישהו, אל תגיד שיש טוב ורע, גם זה רע. לשכנע מישהו לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה רע. למה? כי אני בעצם אומר לו שאם הוא מבדיל בין טוב לרע, זה רע. אז מה? מה התשובה? אז צריך ללכת עוד צעד אחד אחורה, שגם להבדיל בין טוב לרע זה טוב. זאת אומרת, גם להיות בחרדה זה טוב. לא שזה מלט ברירה. אתה אמור, תחשוב על חרדה, תחשוב על ההפך של החרדה, תחשוב על הדבר הכי טוב בעולם, עכשיו תהנה מהחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה תצליח, עכשיו, איך אתה יכול ליהנות מחרדה כמו שאתה נהנה מהדבר הכי טוב בעולם? בדיוק כמו שדיברנו על הכאב. חרדה זה כאב. כאב, והוא כואב הרבה יותר מאשר פיזי. לכן, כשאמרתי לך, נגיד לגבי, נגיד, קהילת שליט, בינינו, בתכלס, הסבל הוא לא פיזי, אף פעם. הסבל הוא נפשי. הסבל הוא נפשי. סבל נפשי הרבה יותר קשה מסבל פיזי. תתעלל בבן אדם בצורה חולנית פיזית, כל זמן שיש לו תקווה או שיש לו איזה אידיאל שהוא למענו מוכן לסבול, לא, אין לו בעיה עם זה. בן אדם יכול להיות על הכבשן, אם הוא חושב שהוא עושה את זה למען איזה אידיאל כלשהו, האהבה שלו לאידיאל יותר חזקה מעוצמת הכאב, אוקיי? כאילו, למרות שתסרוקת בשרו במסרקות של ברזל,
אבל ההבנה שהוא עושה את זה למען מטרה נעלה, היא ממלאת אותו עד כדי כך שהכאב מצטמצם אצלו. אז הבעיה האמיתית היא כאשר אין לך את האידיאל ואתה סובל. זאת הבעיה. זאת אומרת, הכאב הנפשי שאין לך בשביל מה, זה הסבל הרציני. לכן אמרתי שבגן עדן הרבה יותר גרוע, כי כשאתה בגיהנום, אתה אומר, טוב, אולי בגן עדן יהיה טוב. כשאתה בגן עדן, אין לך כאילו לאיפה להתקדם. בכל מקרה, מה, איך הגענו לזה? על חרדות. עכשיו, הרעיון הוא שהסבל הוא בסופו של דבר נפשי. עכשיו, אתה לא סובל מהחרדה. אתה סובל מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. הסבל הוא לא מהחרדה, הסבל הוא מכך שאתה לא רוצה לחוות חרדה. מה אמרנו קודם על על הספק שיש לך? הוא לא מכך, הוא גם מזה וגם מזה. הוא אף, תביני, קודם כל אין גם וגם. בסוף יש סיבה אחת, מזה או מזה, יש אחד. שאתה לא רוצה לחוות חרדה. כשבן אדם הולך ללונה פארק, הוא הולך למתקנים של החרדה, הוא נהנה מהחרדה? כן. כשהוא הולך לסרט אימה, הוא נהנה מהחרדה? כן, למה? כי הוא רוצה. נכון? זאת אומרת, למה הוא לא נהנה? כי הוא לא רוצה. זה מה שאמרתי לך קודם על הנושא של לעבור דירה או לא לדוגמה. הסבל הוא לא מכך שאתה לא יודע אם לעבור או לא. הסבל הוא מכך שאתה לא מצליח להכיל את זה שאתה לא יודע. אני לא רוצה לחוות חרדה, אני לא רוצה לחוות חוסר ידיעה. ומה הפתרון? הפתרון הוא תרצה לחוות חרדה כמו שאתה רוצה לחוות את ההפך של החרדה, נגיד שלמות, ודאות. ואיך אני יכול להגיע לכזה מצב? על ידי שאני מגיע להשתוות של האין רצון. אם אין לי רצון, אז אם אין לי רצון, במילה אני לא יכול לסבול מחרדה. דרך אגב, מתי אין רצון? כשאין בחירה.